בשבוע שעבר הבאנו את המדרש, רק הבאנו אותו בחטף. הבאנו את המדרש בשבוע שעבר שחזל אומרים, את הגמל זו בבל, נכון? את השפן זו מדי, את הארנבת זה יוון. ומה? את החזיר זה אדום. שמה? שהחזיר עתיד להחזיר את הכתר לימות המשיח. זה הבאנו בשבוע שעבר, נכון? כך הבאנו. ובעזרת השם עכשיו הולכים להחזיר את הכתר. כתר מה זה? קורונה זה כתר, כך כתוב. קורונה זה כתר, זה לא תם המצאה. כי הכתוב בלעז ככה. רש"י מביא את זה בשם בלעז. רש"י ביחזקאל, כמדומני פרק ט"ז, אומר רש"י, כליל זה קורונה בלעז. קורונה זה כתר, כך כותב רש"י. פירוש דבר זה מקור, נפלא ביותר. רבותיי, מצאתי בספר שנקרא מכתב מאליהו. מכתב מאליהו, תקראו אותו בפנים. רבותיי, פשט חדש הכל העניין. תראו איפה נמצא המגפה בצורה הכי חזקה. התחילה בסין, בסין זה כבר נרגע. איפה זה משתולל? איטליה. איטליה. פה שלוש שעות נסיעה, איטליה. אני מקריא לכם הרב דסלר, נכתב לפני 70 שנה, מכתב מאליהו, חלק ג', עמוד 205. מלכות אדום אינה גוררת אחרי המלכות אחרת. זהו, זה הסוף, זה האחרון. הוא כותב, הוא מחזירה עטרה לבעליה, היא מחזירה את הכתר למשיח. מלכות המשיח צומחת ומתגלה מתוך מלכות אדום. שעל ידי חורבנה של מלכות אדום, יתגלה מלכות שמיים. וזהו שנאמר, והייתה לשם המלוכה. חורבנה של אדום, אתה יודע מתי יבוא, אומר הרב דסלר? שיחרב העולם הזה. העולם הזה יחרב, יגיע המשיח. הקדוש ברוך הוא מביא את העולם למצב שיסודות חיי עולם יתמוטטו. השלווה תתערר. אין לך אדם שלב היום. כל אחד אומר, דבר איתי משתי מטר, תעשה אפצ'י לכיוון דרום. כל אחד, כולם בלחץ. אני לא אומר שלא. משרד הבריאות מורה, כך צריך לעשות, אנחנו לא חולקים. אין לך שלווה, בן אדם לא שלב. מתפללים פה במניין 10, פה 10, בסדר גמור, אף אחד לא שלב. אחד יצא ואומר, מה? אז אפצ'י, בוא, תלק אותו למניין אחר, תביא אחד אחר שלו. רבותיי, כולם בלחץ. אין שלווה, אומר הרב דסלר. מה קורה? חיי העולם הזה יתמוטטו, השלווה תתערר. חיי הפרט יהפכו לחיי דאגה. אין משכורות. אין עבודה ואין משכורות, רבותיי. אנשים לא יודעים איפה יגמרו את החודש, מאיפה ישלמו משכנתה. איך יעשו את הפסח? אין משכורת החודש, רבותיי. פחד ואיסורים. אנשים מפחדים אחד מהשני. אנשים לא מסוגלים לתת יד אחד לשני. וכל העולם כולו יעמוד תחת הרס וחורבן, כותב הרב דסלר. ואז יתגלה לאין כל שהתרברבותו של האדם וגאוותו על התקדמותו בקיבוץ הבריאה כביכול מביאים לאבדון. כולם אומרים, מה? צריכים את הקדוש ברוך הוא? למה צריך אותו? פיתחנו טטנוס, יש לנו פניצילין, מורשם יש לנו מחשבים, אנחנו ברגע אחד יכולים להפציץ את העולם. יש לנו יודית הכסף, מורידה גשם. הכל אנחנו, הכל מסוגלים לעשות. שום דבר, מי מכיר שיש קדוש ברוך הוא? ברגע שהקדוש ברוך הוא ימוטט את כל העולם, כל העולם, חתונות ב-30 אנשים, בר מצוות במניין, מה זה? מה הולך כאן? העולם מתהפך. דע לך, שחיי העולם יהיו, ככל שהעולם מתקדם יותר, העולם באבדון. רבותיי, כמה עשרות אלפי מטוסים, עשרות אלפי מטוסים מושבתים. כמה טייסים, שהכל היום היו למעלה, נכון? טייסים כל היום עפים למעלה. ברוך השם, מסתכלים עלינו, מה שנקרא מלמטה. היום מה? כולם למטה. אלפי אנשים אין להם מה לאכול, הולכים לפטר 1,000 אנשים, באל על, רחמנא ליצלן. גויים בעולם, גויים בעולם. אלפי מטוסים, לא רק שנפלו כמה מטוסים, ובואינג בכלל כבר לא יודע איך מייצרים את המטוסים האלה. עכשיו הכל עומד, אף אחד לא נוסע בעולם. אומר הרב דסלר, וכשהתייאש האדם מלהשיג רצונותיו ותאוותיו, אז יתגלה כוחו של משיח, ואז יקוים, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו. אומר הרב דסלר, ואתה יודע איפה יושב המשיח? איפה הוא מחכה? אתה יודע איפה הוא מחכה? אומר המדרש, אומרת הגמרא, סנהדרין צדיק ח', ומשיח יתי בפתחא דרומי. הוא יושב בפתח של שערי רומי. תגיד, למה הוא יושב שם? למה הוא יושב שם? לא יותר טוב שישב בפתח של ניו יורק?
שישב במנהטן, מקום הרבה יותר נוח. מה אתה יושב פה? אתה יודע למה? שמקום התגלותו של משיח הוא במקום העדר של אדוים. איפה שאדום תיקבר, שם יצא המשיח החוצה. ורק על ידי ביטול ואפסות העולם הזה, מסוגל בני אדם להתרומם ולראות במבט רוחני, ותתבטל מלכות אדום. רבותיי, עם שלם הולך להיכנס להסגר. הסגר. עוד שבוע, עוד יומיים, עוד זה. סוגרים אותנו לאטד. זה בהסגר, שכונה כזאת בהסגר, זה בהסגר, אנשים בהסגר, רחמונא ליצלן. זאת מחלה מסוכנת מאוד, זה לא משחק ילדים. זאת מחלה מסוכנת, נכנסים להסגר. מה ההסגר הזה עושה? בן אדם יושב בבית. אין לא יכול לצאת לא לבליינות, אין אוכל, אין שתייה, אין חילול שבת, שום דבר. כבר לא אוכלים נבלות ותרופות, שום דבר, הכל סגור, הכל נעול. שום היצרים שעובדים אצל האדם, כל השנה כולם, הכל הושבתו, אין כלום. השבת, כולם שומרים שבת בעזרת השם, כולו, אפילו הפיפיור שמעתי אמר, שצריכים לשמור שבת, ככה הפיפיור אמר. אבל הוא לא יודע שגוי ששבת חייב מיטה. הוא הולך להרוג את כל האיטלקים, אבל לא להשאיר את זה. מה שנוגע אלינו, מה שנוגע אלינו, זה היסוד הגדול שכתוב כאן. הכל הולך להתמוטט, ושהכל יתמוטט משם יבוא מלך המשיח. רבותיי, חס וחלילה לפחד. אנחנו לא קשורים לנושא הזה של פחד. אין לנו מה לפחד. המשיח יושב ברומא. אתה יודע למה הוא יושב ברומא? כי כל כלי המקדש הם מחזיקים בידיים שלהם. שם זה מוחזק, בוותיקן. שם מוחזק כל הכלים. את זה צריך להחזיר בחזרה למלך המשיח. גנבתם את זה מבית המקדש, תחזירו את זה בחזרה. שם זה נמצא. רבותיי, אין לנו מה לפחד. אנחנו צריכים לדעת. להתחזק במאה ברכות. לומר פיתום הקטורת, כתוב בזוהר. פרשת השבוע, כתוב בזוהר. אדם שאומר פיתום הקטורת בכוונה עוצר מגפה. פיתום הקטורת. לומר את זה גם בשחרית, בקורבנות, וגם במנחה. מנחה לא מתחילה באשרי, מנחה מתחילה בקורבנות. לומר פיתום הקטורת, זה עוצר את המגפה. רבותיי, אנחנו, שאנחנו בטוחים שהפרנסה שלנו מגיעה מאיתנו, זה הפרנסה, והבנק זה שלנו, והחנות זה שלנו, והבריאות זה שלנו, והפרנסה ששלנו, והילדים זה שלנו, והחתונות זה שלנו. כשמשהו משתבש, אתה מאבד את הפרופורציות. מה קורה כאן? הכל רועד. אבל מי שיודע שהפרנסה זה הקדוש ברוך הוא, והבריאות זה הקדוש ברוך הוא, והילדים זה הקדוש ברוך הוא, והקורונה זה הקדוש ברוך הוא, והבריאות זה הקדוש ברוך הוא, והכל זה קדוש ברוך הוא. אין לו מה לראות עכשיו. כי הקדוש ברוך הוא שלפני חודשיים לא עזב אותנו. הוא נמצא גם עכשיו. כשהכל היה בסדר וכולם הרגישו טוב, ולא היה מגפה. על מה חשבת? ברוך השם, איפה תיסע לנופש? בפסח! אותו קדוש ברוך הוא שנתן לך לתכנן שנה שעברה את הנופש בפסח במלון, אמר אדוני, השנה אתה יושב בבית. למה אתה יושב בבית? כי בעל הטורים בפרשת בו, כותב בעל הטורים. 4 פעמים כתוב בתנך את המילה יאכלו. 4 פעמים. כך אומר בעל הטורים. הוא מביא, 2 בענייני פסח, 1 אהרון ובניו יאכלו, ויתר כי מהסיב יאכלו. תסתכלו בעל הטורים, נקרא אותו בעזרת השם בשבת. בשבת נקרא אותו למה? כי השבת קוראים פרשת החודש. פרק י' ב' פסוק ח' כמדומני. אז בואו נראה מה הוא אומר. אומר בעל הטורים, ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש, ומצות על מאורים יאכלו. כותב בעל הטורים כאן במקום. יאכלו ד' במשורה, ב' בענייני הפסח, ועיד האחרון בניו יאכלו, ועוד מה? עוד יש לך עוד אחד. כתוב, מהסביב יאכלו. מה הוא רוצה לומר? כמו ששם נאמר, מפתח אוהל מועד לא תצאו, גם כאן נאמר ואתם לא תצאו, איש מפתח ביתו. אומר בעל הטורים, כמו שבמצרים לא יצאנו מפתח הבית, כמו שאהרון ובניו לא יצאו מפתח הבית כל השבעה, כגלות הראשונה, הגאולה הראשונה, כך תהיה הגאולה האחרונה, אף אחד לא יצא מהבית. כולנו נהיה בבית בעזרת השם השנה בפסח, ואכל הוא ושכנו, כל השנה אתה אוכל עם את השכנים, השנה אתה תזמין את השכנים, כי בעזרת השם כולם יהיו בבניין, והמניין יהיה בבניין, והכל יהיה בבניין. אבל אין לך מה לדאוג, כי בניסן יגלו, ובניסן עתידים להיגאל, הקדוש ברוך הוא ימשיך ללוות אותנו בשמחה, לגאולה השלמה במרב ימינו אמן.